אם מישהו אומר לי, בתקשורת הישראלית, ויש רבים שאומרים, אני סומך על הרצי הלוי, הרצי מקבל החלטות טובות, הוא יודע את מי הוא ממני. חבר'ה, הרצי הלוי לא קיבל החלטות טובות. אני מצטער. אני נותן לו עכשיו את כל הכבוד ואת כל האמון, וזה המאמן של הצבא, ועיתון הנצח, יהיה בסדר. אבל הוא הוכיח שאת ההחלטה הכי חשובה שהוא צריך לקבל בחיים שלו בשישה באוקטובר, הוא לא קיבל. הוא לא קיבל. אז כנראה שאי אפשר לסמוך עליו. כנראה שהוא אחראי. ואתם יודעים פה מה אני אומר גם על הדרג המדיני, גם הוא אחראי. ויש הרבה אחראים לדבר הזה, וכולם צריכים להשתחרר בחיינו. אני לא סומך על אף אחד מהם. אז למה שאני אסמוך על הרצי הלוי? כי הוא מהצד הנכון הפוליטי, או הצד הנכון האידיאולוגי, או הצד הנכון של ישראל היפה וכו' וכו'. למה אני אסמוך על הרצי הלוי? הוא הוכיח שהוא לא ראוי לאמון שלנו. מצטער, סליחה, אני אומר את זה בלי שאני ממעט שום דבר מהישגיו בצבא עד כה. אבל הוא ישב שם על השיבר, כשהחמאס ביצע לנו את אחד המחדל המודיעיני בוודאות הגדול בהיסטוריה של ישראל, האסון המבצעי בוודאות הגדול ביותר של ישראל, גם המלחמה עצמה, כמובן שהוא לא היחיד שניהל אותה, שותפים לגמרי ראש הממשלה ושר הביטחון וכו' וכו', אבל הכישלון של הרצי הלוי מ-7 באוקטובר וצפונה, הוא כישלון שנמשך 7 חודשים. אז עכשיו שכל כלי התקשורת אומרים, טוב, הרצי יודע מה הוא עושה, הרצי מקבל החלטות נכונות, הוא האיש ששומר על ביטחון ישראל, הוא דואג לביטחון ישראל והוא יודע מה הוא עושה, חבר'ה, הוא לא יודע מה הוא עושה. כמו היה יודע מה הוא עושה, לא היה 7 באוקטובר. אז אם אתם נתלים באילן הזה, עד רבה, תביאו תוצאות בשטח, תראו לנו, האילן הזה לא טעה, לא שגה, היה הראשון להטריע, תראו איך צהל טיקטק את האירוע הזה ב-7 באוקטובר, תראו איך צהל נהיה את האירוע הזה מאז 7 באוקטובר, והכל פרפקט. אבל שום דבר לא פרפקט. למעשה המצב פה הוא ההפך מפרפקט. אז לומר, האדם הזה שביא לנו למצב, שוב, רק בפוזיציה שלו, כמו שאני אומר, ראש הממשלה החיים, הממשלה החיים, ויש עוד אנשים שחייבים לעוף מחיינו. אבל גם הרמטכ"ל הזה לא קשור לאירוע יותר, מצטער. הקטם ההיסטורי עליו הוא נצחי. זהו, נגמר. הוא הוכיח שהוא לא קשיר לאירוע הזה. אז באיזה קטע, אם הוא לא קשיר לאירוע של לשמור על ביטחון ישראל, הוא קשור לאירוע של למנות את מי שישמור על ביטחון ישראל אחריו. מה הרציונל שלכם? זה כבר לא פוליטיקה. זה רציונל. האיש נכשל, הוכיח שהוא לא מסוגל, שבמשימה הכי חשובה שלו כרמטכ"ל הוא לא הצליח תפקד. למה שבמשימות אחריות הוא הצליח תפקד? כאילו, מה הנחת היסוד פה? כי הוא משלנו? למה על גנץ ועל גלנט לא השתוללתם כשהרצי החליף פה רמטכ"ל? סליחה, מטכ"ל שלם. למה? כי זה מהצד הנכון? אין צד נכון. צד הנכון זה הצד של מדינת ישראל, צד של ביטחון ישראל, צד של עם ישראל, צד של חיילי ישראל, צד של האימהות השכולות, של הילדים שהוריהם נפלו, של החטופים, זה הצד הנכון. ואם ההחלטות שקיבל הרצי הלוי שירתו את הצד הנכון הזה של ההיסטוריה של ישראל וטובתה? לא. המציאות הוכיחה שלא. אז במה אתם נאחזים ובמי? תודה רבה, אומר הרצי הלוי, על שירות מדהים שעשית, ואני מניח שכל דקה שפעלת הייתה למען עם ישראל, אני משוכנע מעומק הלב. איש לא מאשים אותך שכוונותיך היו רעות. אבל אתה לא מתאים. אז אם אתה לא מתאים לנהל את הצבא, אתה גם לא מתאים להחליף אף אחד. פשוט מאוד, קל וחומר, להדיח את עופר וינטר.